שלום, אני דוקטור דינה ניר, ואני אדבר איתכם היום על שלושה מפתחות להצלחה במסע ומתן. מסע ומתן עבור רבנו זה לא דבר פשוט. מצד אחד, יש את מה שחשוב לנו ואנחנו מאוד רוצים להשיג, ומולנו יש את האדם השני עם רצונות, צרכים, שאיפות, אילוצים משלו או משלה. וזו הסיבה שבכל מסע ומתן, בין אם הוא מתקיים סביב שולחן המטבח או סביב שולחן חדר הישיבות, יש לו פוטנציאל להסתבכות. יש פוטנציאל להיגררות, לקונפליקט ומאבק, שיכול להסלים אחר כך לפיצוץ ומבוי סתום, שבסופו של דבר מוביל אותנו למצב שאנחנו לא מצליחים להשיג את מה שרצינו להשיג מלכתחילה. שאלת מיליון הדולר היא, אם כך, איך אנחנו מצליחים לייצר מסע ומתן שמגייס את הצד השני לשיתוף פעולה ומביא אותנו לגם וגם. גם לאפשר לנו לקבל מענה על המטרות שלנו, על מה שחשוב לנו, וגם לאפשר לצד השני לקבל מענה על אינטרסים וצרכים. כך שהם מצליחים להגיע לווין גם, אבל לא על חשבננו. ובכן, המטרה שלי היום זה לתת לכם שלושה מפתחות להצלחה במסע ומתן שיאפשרו לקסם הזה בדיוק של הגם וגם להתרחש. ואני מבטיחה לכם שאם תיישמו את שלושת הכללים האלה בחיים שלכם, אתם תראו קפיצת מדרגה משמעותית ביכולת שלכם להשיג תוצאות במסע ומתן שהן טובות יותר, יצירתיות יותר, חיוביות יותר עבור עצמכם, עבור הצוות שלכם, עבור הארגון שלכם, בהורות שלכם ובזוגיות שלכם. אוקיי? אז בואו נתחיל. המפתח הראשון להצלחה במסע ומתן הוא זה. כשאתם רוצים לקבל משהו ממישהו אחר, תתחילו בלהקשיב להם במקום לספר את שלכם. למה הקשבה? הקשבה זה התרגיל הראשון שאנחנו רוצים לעשות כדי לגייס את הצד השני לשיתוף פעולה איתנו. עכשיו אני יודעת. להקשיב זה לא דבר פשוט, זה אפילו קשה לפעמים. ואנחנו הישראלים, לפעמים אני חושבת שלנו קשה יותר מכולם, אבל הכלל הראשון למסע ומתן אפקטיבי הוא הקשבה. ולא סתם הקשבה לצאת ידי חובה, לא, ממש לא, לא להקשיב בזמן שאתם עושים משהו אחר, אלא הקשבה אמיתית, כנה, מלאה, שמטרתה להבין את הצד השני עד הסוף, וגם ללמוד משהו חדש שלא ידעתם קודם מהמסע ומתן. הרעיון מאחורי זה הוא מאוד פשוט. אם אני רוצה לקבל משהו ממישהו אחר במסע ומתן, אני צריכה קודם לתת, לבנות את האמון, לייצר את החיבור. ואנחנו עושים את זה דרך הקשבה אותנטית, אמיתית, כנה. ויש עוד סיבה להקשיב. כשאנחנו מקשיבים באמת לצד השני, באופן אמיתי, אנחנו מצליחים ללמוד דברים חדשים. אנחנו יכולים ללמוד על נתונים חדשים שלא ידענו, העדפות, אילוצים, אתגרים של הצד השני, והמידע הזה הופך להיות כוח, כוח שנוכל אחר כך ליישם אותו ולהפעיל אותו בשלב מתקדם יותר במסע ומתן, כשאנחנו נרצה למצוא פתרונות יצירתיים לרווח הדדי. וזה מוביל אותי לעיקרון השני במסע ומתן מוצלח. אם אנחנו רוצים להצליח, אנחנו צריכים לעבור מחשיבה בנושא של עמדות לחשיבה בתחום של אינטרסים. מה זה עמדות? כשאנחנו מבקשים משהו ממישהו אחר, אנחנו פונים בדרישות, אנחנו אומרים, אני רוצה 15% הנחה, אני רוצה קידום, אני רוצה שהדוח יהיה 10 עמודים, אני רוצה שנתחיל ב2. אלה עמדות, מה שנחשב עמדות במסע ומתן. והבעיה עם עמדות היא הבעיה הזאת. כשאני חושבת על עמדה, הרבה פעמים האגו שלנו מהר מאוד מתמזג עם העמדה הזאת, ואנחנו כבר לא פתוחים לרעיונות יצירתיים או למידע אחר. אנחנו יותר כמו, אם תרצו, כמו בולדוג שרץ אחרי כדור. אנחנו רק רואים את העמדה. ואם הצד השני גם מתחפר בעמדה שלו, אנחנו נמצא את עצמנו הרבה מהר מאוד במלחמת חפירות, כאשר שני הצדדים נלחמים על העמדה שלהם, שבסוף מוביל או לפיצוץ ולמבוי סתום, או יכול להוביל לפשרה כואבת שבו שני הצדדים לא ממש מרגישים מרוצים מההסכם.
עכשיו, איך עוברים מעמדות לאינטרסים? זו שאלה. והתרגיל הוא יחסית פשוט. אנחנו שואלים את עצמנו למה. למה אנחנו רוצים את מה שאנחנו רוצים? למה אנחנו רוצים קידום? למה אנחנו רוצים הנחה? אנחנו בדרך כלל לא שואלים את השאלה הזאת שמאפשרת חשיבה קצת יותר פתוחה, קצת יותר אסטרטגית. התשובות לשאלות האלה יביאו לתודעה שלנו, להבנה שלנו, הרבה מאוד אינטרסים. אנחנו פתאום יכולים לגלות שלמעשה מה שמניע אותנו זה שאנחנו רוצים ביטחון תעסוקתי או ביטחון כלכלי, שאנחנו רוצים להגשים את עצמנו, מצד שני, שאנחנו רוצים לשמור על מערכת יחסים טובה עם אנשים שאנחנו עובדים איתם וחיים איתם, או אנחנו רוצים שינוי, או שאולי אנחנו רוצים שיכירו בנו במה שאנחנו עושים, במאמצים שאנחנו עושים יום-יום בעבודה. כל אלה הם אינטרסים. וכשאנחנו מנהלים מסע ומתן על אינטרסים ולא על עמדות, נפתח משהו אחר במסע ומתן. נפתח מקום ליצירתיות, לחשיבה מחוץ לקופסה, לשיתוף פעולה. אנחנו לומדים הרבה יותר על עצמנו והרבה יותר על הצד השני. ומה שזה מאפשר, זה עם התקדמות המסע ומתן, אנחנו יכולים להגיע לפתרון שהוא win-win, פתרון שמגדיל את ההוגה ובונה רווח הדדי. ולכן אנחנו רוצים לעבור מחשיבה על עמדות לחשיבה על אינטרסים. וזה מוביל אותנו לעיקרון השלישי שלנו במסע ומתן. לעולם אל תתחילו מסע ומתן בלי חלופה חזקה. מהי חלופה חזקה? חלופה חזקה היא תוכנית המגירה שלי, Plan B. האלטרנטיבה שלי מחוץ למסע ומתן שתאפשר לי למנף ולייצר כוח בתוך המסע ומתן. למשל, אם אתם רוצים לקבל הנחה מחברה מסוימת, יהיה לכם סיכוי יותר גבוה אם במגירה שלכם תהיה לכם הצעה מחברה מתחרה. ועכשיו אנחנו בעידן קורונה, אז באמת המצב קשה, אבל בעתיד אני מאוד מקווה כשנרצה לקבל, לדרוש העלה בשכר, ועוד נגיע לזה, יהיה לנו הרבה יותר קל להשיג את מה שאנחנו רוצים, אם בכיס שלנו תהיה הצעה מארגון אחר. לכן, כשאנחנו בונים, חושבים איך להתכונן למסע ומתן, אנחנו רוצים להכין לעצמנו אלטרנטיבה חזקה מחוץ למסע ומתן. אלטרנטיבה שתיתן לנו את אפשרות להרגיש קצת יותר שקטים, קצת יותר שלווים במסע ומתן, להרגיש עם קצת איזשהו קורטוב של אדישות. ותאמינו לי שהצד השני יקרא את זה עליכם בלי שתצטרכו לשים את האקדח על השולחן. אז, כשאתם מתכוננים בפעם הבאה למסע ומתן, מה אתם צריכים לעשות? קודם כל, אינטרסים. תשבו עם עצמכם ותעשו רשימה של אינטרסים, של כל הדברים שמניעים אתכם. החששות שלכם, הפחדים שלכם, השאיפות שלכם, החלומות שלכם, מה שאתם רוצים שיהיה ומה שאתם רוצים להימנע ממנו. ואחרי שתעשו את זה, גם תחשבו על הצד השני. תנסו להיכנס לנעליים של המנהלת שלכם, של ראש הצוות שלכם, ותנסו לראות את העולם, את עולם האינטרסים שלו, מנקודת המבט שלו. ואז תוכלו להבין אותו אחרת או אותה. ואז פתאום אתם תגלו אינטרסים שלא ידעתם שהם קיימים, שהם בעצם המהות של המסע ומתן. וזה יעזור לכם לפתור את המסע ומתן בצורה יצירתית טובה יותר. דבר שני, אלטרנטיבה חזקה. להשקיע, להשקיע בלייצר אלטרנטיבה, לחפש אופציות, ללכת ולחטט רגליים, לעשות את החקירה ולבנות אלטרנטיבות יצירתיות אפילו, ואולי אפילו יותר מאחת. אלטרנטיבות שיהיו לכם המנוף והכוח במסע ומתן, ושיאפשרו לכם לנהל את המסע ומתן עם קצת אדישות, עם ביטחון ועם שקט נפשי. ולבסוף, הדבר השלישי שאתם צריכים לעשות, כשאתם נכנסים למסע ומתן, במקום להתחיל עם סיפור שלכם, של מה אתם רוצים וכמה עשו לכם ומה שתו לכם וכן הלאה וכן הלאה, תתחילו במקום אחר לגמרי. תעמדו קצת אחורה, תנשמו, תחשבו רגע מה אתם רוצים שיהיה במסע ומתן, ותתחילו בהקשבה. תלמדו את הצד השני, תשאלו שאלות פתוחות, ותהיו פתוחים לשמוע כל דבר שעולה. תקשיבו עד הסוף, ואתם תלמדו הרבה מאוד. אז אני רוצה לסיים ולהגיד לכם שלמעשה, אני רוצה שתצאו עם עוד איזשהו רעיון לגבי מסע ומתן והחיים.
זאת האמת שלפיה אני פועלת. בעסקים וגם בחיים, אנחנו לא תמיד מקבלים את מה שאנחנו חושבים שמגיע לנו, מאף אחד. אין מישהו שעוקב אחריי ואומר, דינה, לדינה מגיע XYZ וכדאי שהיא תקבל. זה לא מה שקורה. בסופו של דבר, בעסקים ובחיים, מה שאנחנו מקבלים בפועל, זה מה שאנחנו מנהלים עליו מסע ומתן. לכן, איך אנחנו מנהלים מסע ומתן, יכול לשנות מאוד עבורנו באופן אישי, עבור הצוות שלנו, עבור הארגון שלנו, עבור הבית שלנו. לכן, אם תשתמשו בשלושת העקרונות האלה, שלושת המפתחות להצלחה שראיתי לכם היום, אין לי ספק שאתם תצליחו להשיג הרבה יותר עבור עצמכם, הרבה יותר בקלות. תודה רבה.